כול פה ראשים לצ'יקיטה, רוצה גם? כן, בטח. היי, לא, לא, אני צחקתי, צחקתי איתך, לא, לא התכוונתי. קופיקו, קצת דפקה, אמרת שאתה רוצה. עזבי אותי. בוא, נו, קופיקו. לא רוצה מספיק. נו, לא יהיה לך פה ראשים, בוא. טוב, טוב, טוב. בסדר, אני מסכים. רק תני לי לספור עד שלוש. כן. אחת. שתיים. שלוש. שלוש.